אז תהילים 16, מכתב לדוד, שמרני אל כי חסיתי בך. אמרת לאדוני אלוהינו, אתה טובתי בעל עליך. לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם. ירבו עצבותם אחר מערו, בעל השיח נסיכיהם מדם. ובא לשא את שמותם על שפתיי. אדוני מנת חלקי וכוסי, אתה תומך גורלי. חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני כליותיי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסדך לראות שחר. תודיעני אורך חיים, סובה שמחות את פניך נעמות בימינך נצח. אמן. אז זה תהילים שקראנו עכשיו, זה תהילים מאוד מאוד שמח. זה תהילים שנותן לנו שלווה בלב. יותר מהרבה דברים בחיים, הרבה אנשים שמים את השלווה שלהם על המכונית שלהם, או על הבית שלהם, או על המאבטחים שלהם. אבל דוד יודע הרבה יותר, הוא הרבה יותר חכם מזה, דוד המלך. כדי להגיע למלכות שלו היה צריך לעבור הרבה הרבה דברים. וכל מיני דברים שונים, כמו אנשים שניסו להרוג אותו, כמו מלחמות, כמו כל כך הרבה ניסיונות שהוא עבר, כדי להגיד, שומרני אל כי חסיתי בך. זה אומר, אלוהים, אני כל כך שם את הביטחון שלי בידיים שלך, אני חוסה בך, אתה שומר עליי. ולא משנה מה שיקרה לי בחיים, לא משנה איזה סיטואציה אני נמצא, אני יודע, ואני לא מאמין, אני יודע שהגורל שלי הוא נטור בידיים שלך. זאת אומרת שלא משנה כרגע אם אני עכשיו אבחר את הרכב הזה, או אם שאני עכשיו אבחר לאכול ארוחת צהריים כזאת, או אם אני אעשה את כל הדברים שאני בוחר בידיים, ואני חושב שזה בידיים שלי, בסופו של דבר, אלוהים, הוא מסתכל עלינו מלמעלה, ואם אנחנו, יש לנו את הכוונות הטובות שלנו, ואם יש לנו את ההבנה של האהבה הזאת שנמצאת בלב שלנו, כלפי כולם וכלפי אלוהים, ואנחנו הולכים בדרך של אלוהים, אין סיבה ששום דאוט, איך אומרים דאוט? ששום ספק ייכנס ללב שלנו. ואם הספק הזה נכנס ללב שלנו, זאת אומרת שאנחנו לא באמת מאמינים באלוהים. אז האמונה שלנו בעצם היא מתבססת על ידע, על ידע של אלוהים שומר עליי, אלוהים הוא יודע את הגורל שלי, אלוהים לוקח אותי ביד ביד, ואין לי שום סיבה לפחד בחיים האלה. והידע הזה זה משהו שיכול לשנות לאנשים את החיים, לא משנה באיזה סיטואציה הם נמצאים בחיים. אז התהילים הזה הוא מאוד, יש פה 11 פסוקים שכל פסוק הוא משווה את האהבה שיש אלוהים אלינו ואת הסמכות שיש עליו כלפינו, שאנחנו יכולים לדעת שכל דבר בחיים שאנחנו עושים, אם אנחנו עושים את זה לשם שלו, אז יצא מזה רק את הכי טוב בשבילנו. זאת אומרת, אני יכול לסכם את זה והכל קורה לטובה.